ערב טוב לכולם. תוך שבוע זכינו לעשות שני שיעורים אחרי חצות הלילה. זה לא דבר של מה בכך. יום חמישי הייתי בטורונטו בקנדה. ההרצאה הראשונה התחילה 8, נגמרה 11, עד שהגעתי להרצאה השנייה נהיה 12 בלילה. התחלנו 12, סיימנו 3:30 בלילה. היום זה לא יהיה כל כך ארוך, וכל הכבוד שחיכיתם יותר משעה, אנחנו נדבר על קצת על המצב ועל קצת על הפרשה האחרונה שקראנו. כמה רעיונות יפים. קודם כל, כמו שאתם רואים, דברי הנביאים מתגשמים לנגד עינינו בצורה מהירה ביותר, הרבה יותר מהר ממה שאנשים חשבו. שנה, לפני שנה, עדיין אנשים גיחכו כשהייתי אומר בהרצאות שעוד מעט ארצות הברית תתהפך עלינו ותהיה אויבת שלנו. צחקו עליי. אני כבר אומר את זה לפני 10 שנים, כי אני לא מסתמך על תחזיות של הפוליטיקה, אני מסתמך על מה שהנביאים אמרו. שהנביאים אמרו שלפני ביאת משיח כל העולם יקום עלינו, כל העולם, ואני רואה שאותם נביאים גם אמרו שהערבים ישלטו בעולם ויהפכו את העולם ויהיה תוהו ובוהו בגללם, ואני רואה שחלק מהנבואה כבר קרה. אז אני יודע שזה עניין של חודשים, מקסימום כמה שנים, עד שהחלק השני של הנבואה יתחיל גם כן להיות. זה לא צריך להיות נביא, זה פשוט, חשבון פשוט. אם בן אדם נותן לך נבואה מאלף עטף, ואתה רואה שכבר חצי מהנבואה מתחילה עכשיו בדור שלך, כמה זמן ייקח את החצי השני? זה עניין של חודשים, מקסימום שנים. והנה לנו אובמה גילה את הפרצוף האמיתי שלו, הוא בעד האסלאם, הוא רוצה שאיראן ישתלטו על העולם, הוא עוזר למוסלמים כל עוד הוא בתפקיד. כבר לא מחביא את זה, יצא בגלוי. אז תשאלו, מה עם כל הנאומים שהוא נתן? 4-5 שנים, ישראל, נשמור, נגן, אנחנו בני ברית, פשוט מאוד. כל עוד הוא היה צריך את הבחירה של היהודים ואת הכסף של היהודים לתמוך בו, אז היה אומר מה שהיהודים הליברליים הנאיבים שמביאים עלינו חורבן מאז שנהיינו להם, מאז עם התמיכה שלהם בשונאי ישראל, כל מה שהוא צריך שהם ישמעו שהוא כביכול בעד ישראל, כביכול שהם בעד ישראל. הרי מה הם בעד ישראל? הם רק בעד שישראל ייתנו לערבים הכל. לזה הם קוראים שהם בעד ישראל. הם שמו אותו בשלטון לא פעם אחת. זה נקרא רצחת וגם ירשת. עכשיו משלמים את המחיר, כי עכשיו אין לו מה להפסיד כבר, זהו. נשאר לו עוד 1.5 שנים, הוא רוצה להספיק כמה שיותר רפורמות כדי לקבור אותנו עד הסוף. ככה הקדוש ברוך הוא סידר שיבוא נתניהו ויעצבן אותו ויהיה לו עכשיו תירוץ, ועכשיו הוא מאשים אותו, למרות שזה כבר הוא תכנן את זה הרבה לפני, זה לא שייך בכלל לנאום, זה כבר חלק מהתוכנית שלו. אני אומר שיכול להיות גם שהוא קיבל שוחד גדול. האיראנים יכול להיות שהציעו לו איזה $50 מיליון מענק פרישה. תן לנו 1.5 שנים, תן לנו לגמור עם הפצצה. מה אכפת לך? הרי אנחנו לא באים עליכם, אנחנו מחפשים את ישראל. מה אכפת לך? אתה אף אחד לעולם לא ידע. נעביר לך 50 מיליון לחשבון בשוויץ. תעלים עין. תן לה מסע ומתן עד שנעביר אותו ועד שיהיה לנו פצצה. וזהו, אני בכלל אומר... יכול להיות כבר שיש להם פצצות. מה הבעיה לקנות מפקיסטן פצצה? תציע להם $50 מיליון, יתנו לך 2 פצצות, מה? פקיסטן יש פצצות אטום, זה לא ש... והם מוסלמים, ושם אל-קאידה וכל המשוגעים האחרים שם. זאת אומרת, מה צריך את כל המלחמות האלה? נגיד שעכשיו יגידו, איראן יכנעו. יגידו, בסדר, נסגור את הכורים, הכל, לא כלום. מה אתה עכשיו יוותרו על פצצה? הם ילכו לפקיסטן, יגידו, תשמע, במקום שנשקיע $1 מיליארד בכל הכורים האלה, אתם תעצרו את הפצצות ותיתנו לנו. נגיד פקיסטן לא עושים. בעיה ללכת לדרום קוריאה, צפון קוריאה ולקנות מהם איזה 10 פצצות? מה? הרי יש כבר פצצות אצל משוגעים בעולם, זה לא שלא. בקיצור, כל המלחמה הזאת זה סתם בלבולי מוח, הכל עבודה על הציבור בעיניים. הפוליטיקאים שלנו בארץ גזרו על זה קופון, גם כן עובדים על כולם, זורים חול בעיניים של הציבור, ביבי וחבריו, על זה הם נבחרים כל הזמן מחדש. מכניסים לציבור פחד, איראן, אבל באמת מי שצריכים לפחד ממנו זה מהקדוש ברוך הוא. כי מי שסוגר עלינו לאט לאט העניבה זה הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא סוגר עלינו את העניבה בגלל שלא עומדים בציפיות. עד עכשיו כל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם.
אבל הנבואות לא משקרות. הנבואות אומרות שעתידים ישמעאל, למה נקרא שמו ישמעאל? שעתידים בני ישראל לצעוק לקדוש ברוך הוא מרוב צער של הגלות של ישמעאל, עד שהקדוש ברוך הוא ישמע אותם. אבל עד שישמע אותם, תקראו בזכריה י"ד, תראו מה יהיה. בכל מקרה, אנחנו נתקדם. ראינו בפרשה האחרונה כמה דברים מאוד מעניינים. בדרך כלל, שמתי לב, רוב הציבור, אפילו ציבור שמתעניין בתורה, לא מבין כלום בקורבנות. לא מבינים, לא יודעים מה ההבדלים בין הקורבנות, איך מבצעים את הקורבנות. כל עבודת הקורבנות, לא, הציבור לא בקי בו, משני סיבות. סיבה אחת, זה לא דברים שרגילים ללמוד. זה לא איזה מדע, זה לא... זה דברים שהם גם כן, הרבה מתוכם הם לא עובדים בהיגיון של אדם. אדם לא מבין למה ככה ולמה שורפים פה ולמה שוחטים בצד הזה ולמה שמים פה. כל מיני דברים שאדם לא מבין. אז מלא, כיוון שהוא לא מבין, הוא לא מתעניין. דבר שאדם קשה לו להתחבר בשכל, הוא לא נמשך לקורבנות. זה אני מדבר על החילונים ועל המסורתים. אלה שקצת מתעניינים בתורה. אז אלה אין להם שום מושג מה זה קורבנות. אבל הבעיה היא שגם החרדים לא מבינים מה זה קורבנות. כל החרדים שלא לומדים בישיבות, אין להם בכלל מושג. תשאל אותו מה ההבדל בין קורבן אשם לקורבן חטאת. הוא לא יודע. אולי הוא רק ידע להגיד מה כל קורבן נועד עבור. אבל זהו, לא יודע את כל ההבדלים, את הדינים, איפה שוחטים, איך הכהן מחזיק, ענפה, מתי הבעל הבית שמת ידיים, מתי לא, וזה כל מיני דינים. לא יהיה אף אחד, רוב האנשים לא יודעים. עכשיו אם תגיד טוב, זה אלה שלא לומדים בישיבות, מה אתה רוצה? אז הם לומדים קיצור הלכות, לומדים דף יומי, מה הם מבינים בקורבנות? זה לא מושך אותם, תן להם שילמדו דברים שהם צריכים ליום יום. אז גם זה תירצת. רק הבעיה ממשיכה הלאה, גם אלה שלומדים גמרא בישיבה 20 שנה לא יודעים על הקורבנות כלום. אני אומר לכם בתור אחד שלימד בישיבה גמרא, אז ממילא רוב האנשים לא יודעים את זה כי הם לא נמשכים לזה. לי ולזה, קורבנות, זבחים, קורבן מנחה, זה, קורבן עני, ציפורים, סולת. לא מושך את האדם. אדם רוצה ללמוד דברים שמעניינים אותו. מלך חפץ חיים כבר ראה את הנולד לפני קרוב ל-100 שנה. הוא היה עצמו כהן. החפץ חיים עשה ישיבה שילמדו את הדברים האלה, שאם המשיח יבוא, לא יתפוס אותנו, איך אומרים בארץ, אם המכנס למטה. נהיה מופתעים. יבוא משיח, אף אחד לא ידע כלום. מה אתם חושבים? לפני החפץ חיים, מי שראה את הנולד זה חז"ל. חז"ל כבר הכניסו לנו את זה בתפילת שחרית, שאי אפשר היה לשכוח את זה. אם זה לא היה בתפילת שחרית, מי בכלל היה יודע מה זה היום? קוראים את הקורבנות בבוקר. אלו מקומם של זבחים, קודשי קודשים, זה כל מה שקוראים שם, הפסח וזה, כל ה... הכל זה נהיה חלק מהתפילה. ככה הם וידעו שלעולם זה לא יישכח. אז ממילא כבר אתה רואה הכל. עכשיו אתה בא לגמרא, אתה רואה מה שאתה קורא בסידור, אתה בא בגמרא, הגמרא מסבירה לך כל דבר ודבר. הנה, מחר יבוא משיח, ידעו. יהיו איזה 100 איש בעולם שידעו מאלף עטף מה לעשות. יש תלמידי חכמים. אם משיח היה בא בזמנו של הרב עובדיה, הרב עובדיה יודע את כל הדברים האלה מאלף עטף. הרב אלישיב, הרב קרליץ, הרב שטיינמן, זה אנשים גדולים, קניאבסקי, הם יודעים הכל. יש גם הרבה אחרים שאנחנו לא מכירים את שמם. אבל כמה הם בעולם, מתוך 7.5 מיליארד, כמה מאות כאלה יש שבקיאים בכל ענייני הקורבנות? לא הרבה. אני אתן לכם, איך אומרים, על קצה המזלג, בקצרה, קצת, איך אומרים, קצת להבין מה זה. בואו רגע נראה, קודם כל הפרשה, צו את אהרון, ואת בניו לאמור, זו תורת העולה. עכשיו מלמדים אותך מה זה קורבן עולה. אז באמת רש"י כותב על זה, יש מדרש על תורת כהנים. מה זה תורת? כל פעם שאתה שומע תורת כהנים, הכוונה לספר ויקרא. למה קוראים לספר ויקרא תורת כהנים? כי כל הספר זה על קורבנות. הכל, מאלף עד תף, כהנים, קורבנות. וכמה הזמן של ספר ויקרא לקח בהיסטוריה? סך הכל 30 יום. ספר בראשית 2,200 שנה, ספר ויקרא חודש. אתה רואה שזה לא ספר היסטוריה. החודש הזה מראש חודש ניסן עד ראש חודש אייר, מדבר על כל עבודת הקורבנות. רש"י כותב, כל מקום שכתוב בתורה צו זה לשון זירוז.
שמזרזים את האדם, שמשה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, צו את בני ישראל, לא כתוב אמור אל בני ישראל, דבר אל בני ישראל, זה דברים אחרים. ברגע שכתוב צו, כוונה פקודת מטכ"ל, פקודה קשוחה, פקודה, כוונה, שרק תעיז לסרב, מהר תתעורר, אין זמן למשחקים. אז עכשיו השאלה, מה כאן כל כך חשוב עכשיו? מילא יש דברים שצריכים לצוות את האדם. בדרך כלל, מתי צריכים להנחית על אדם פקודה? בקשיחות, מתי? שמדובר בממון, שצריך להעלות לו כסף המצווה, צריכים לזרז אותו שיסכים לתת כסף. למה? רוב בני האדם קמצנים, לא אוהבים לתת כסף. אמנם יש דרגות של קמצנות, לא כולם נראים קמצנים. יש כאלה כלפי חוץ, איך אומרים בארץ, משחקים אותה לארג'ים. הם נותנים מהבושה, ואחר כך שלושה ימים לא ישנים בלילה. כן? כי לא היה להם ברירה. נגיד, הוא הלך לפגישה. הוא הולך עכשיו, יוצא לשידוך. עכשיו הזהירו אותו, אומרים לו, תשמע, אמי, תדע שאתה קמצן, אתה עבוד. אתה חייב להיות לארג' בפגישה. כל השבוע תוכנים לו את זה, החבר'ה שלו בישיבה, כי יודעים מי הוא. מדברים איתו על הקמצנות, מדברים. בסוף, שהוא הגיע לפגישה, הוא עכשיו רגיל לקנות את הדברים הכי זולים. יש שתייה ב2.5, יש 2.75, הוא לא בחיים לא יקנה 2.75. מה הכי זול? יש יותר קטן, יש זה, זה כשהוא לבד. אבל עכשיו זאת אמורה להיות אשתו לעתיד, אם יתגלה לה שהוא קמצן, הוא עבוד. אז הוא אומר לה, לא, מה, איך אומרים? תרגישי, עד חצי המלכות. כל בי שהיא לוקחת מהעוף, נשרף לו הלב. אני פעם זוכר שזה אחת אמרה לי, שמעו טוב, זה כזה דבר לא שמעתם בחיים. היא אומרת לי, תגיד, כבוד הרב, זה נראה לך הגיוני שיצאתי עם בחור לפגישה, ובזמן שגמרנו את הפגישה, הוא הלך לשולחנות של האנשים שהיו שם, ואסף את הצלחות ואמר לה, מלצרי, תוגו, ללכת. אמרתי לה, לידך? אומרת, כן, אני עמדתי בפינה. הוא אומר, חבל, זה בלטשחית. צ'יפס קר, אני יודע, היה הצלחת שלו. אוסף, הוא בא למלצרית. אתה מבין מה קורה פה? אז עכשיו אחד כזה, הבחורה יוצאת איתו לפגישה. אם היא הסכימה להתחתן איתו, מה היא באה לרבנים שיעזרו לה? מה זה? הבאת את זה על עצמך, לא? אז מה הנקודה פה? כל מקום שיש לך עניינים של ממון, התורה מדברת בלשון צו, פקודת מטכ"ל, צו 8. מה זה צו 8? תעיז להתעלם, נראה אותך. צו חירום, אוקיי. עכשיו תשמעו טוב מה כתוב כאן. החתם סופר, הוא היה בהונגריה לפני 250 שנה, ענק בתורה. הוא מדבר על סוף מסכת מנחות, עמוד קוף יוד, עמוד 110, אומר ככה, ריש לקיש למד מהפסוק הזה, זאת התורה לעולה, למנחה, לחטאת ולאשם. ארבע סוגי קורבנות. כל העוסק בתורה, כאילו הקריב עולה, מנחה, חטאת ואשם. זאת אומרת, יש שני דרכים, אתם יודעים, יש את הדרך הקלה ויש את הדרך הקשה. מה הדרך הקשה? בן אדם עכשיו צריך להקריב קורבן, נגיד שהוא גר בצפת, בזמנם היו גרים בצפת בגבול. בן אדם עכשיו מצפת צריך להגיע לירושלים בימים שאין מכוניות, אין רכבות, אין כבישים, אין כלום. יש חמור, גמלים, סוסים, זה מה שיש. כמה זמן לוקח להגיע מצפת לירושלים על חמור, כמה זמן? מינימום שבועיים של 20 שעות ביום, מינימום. עד שהחמור יעלה את כל הסלעים, לא לשכוח, זה לא כביש ככה כמו היום, אתה הולך על חלק עם אורות, אתה שש בערב וצריך למצוא לך איזה מחבור שם עד הבוקר, ועכשיו אתה צריך עם החמור לעלות על סלע, ופתאום החמור נופל, אתה צריך למצוא את השבילים בין העצים, עד שהגעת לבית המקדש. שבועיים להגיע, שבועיים לחזור. שם אתה צריך לקנות בשוק כבש, $300 זה בימינו כבש, אתה צריך ללכת לבית המקדש, לעמוד שם בתור, השן עולה, מאות אנשים עומדים, אלפי אנשים שם בסביבה. תאר לך, אתה בא היום לכותל, ביום עמוס, עומדים לך אלפים של אנשים. תאר לך בזמן בית המקדש, כמה אנשים היו שם. תלוי כמה חוטאים באו, יש קורבנות חטאת, יש שם תור ענק.
עכשיו אתה עומד שם כל היום בשמש או בקור, יורד עליך שלג בירושלים, עד שאתה כהן קורא לך, עד שאתה מביא את הקורבן, עד ששוחטים אותו, עד נותנים לך חלק מהזה, כי קורבן חטאת אתה חלק מקבל גם, חלק הכל. קיצור, כל הכאב ראש הזה, חודש, בינתיים הביזנס שלך קרס, פשט את הרגל, עד שחזרת, הפועלים גנבו לך הכל. כל זה על חילול שבת אחד קטן בשוגג. שכחת לרגע שבת, הדלקת את האור. אוי, שבת, שכחתי. שכחת, אין בעיה. יש דרך לתקן. קורבן חטאת, בימינו, אתה נכנס למרצדס שלך, כביש 6, לא יודע, צפת, כביש 6, שעתיים אתה בירושלים. אז אתה בא, מגיע לשוק, בא לאיזה אחד, קונה ממנו מאחמד איזה כבש, נגיד שהיה בית מקדש היום, בא צ'יק צ'ק לבית המקדש, נכנס שם למחנייה, יש לך כבר תו נכה, כל ישראלי כבר יש לו תו נכה היום, עומד על המדרכה, נכנס... כהן, יש לך איזה בן דוד, כהן, איציק כהן, איציק, סדר לי, כנס. מה זה, מה, יש תורות פה, מה, תעמוד בתור, מה, מה, איציק, נו. כמה יעלה, נו? זוכרים איך היה ברב כדורי, מי שהיה עושה להיכנס, צריך להכיר מישהו, להכיר מישהו, חותכים את התור. איך אומרים, זה עלה לך כמה ג'ובות, אבל איך אומרים, זה לא, זה חשוב את מי אתה מכיר. אז מהמילה, היום זה עוד לא כל כך נורא, אבל אז זה סיפור מההפטרה. אומרת לך הגמרא, אבל יש פתרון אחר. מה הפתרון? תשמעו טוב. אמר איש לקיש, כל העוסק בתורה כאילו הקריב עולה, מנחה, חטאת ואשם. אם אתה לומד מה זה קורבן עולה, נחשב שהקרבת. לא בין קורבן, לא קורבן אשם, לא קורבן חטאת, קורבן שלמים... כל הקורבנות, אתה לומד עליהם, אתה לומד בזבחים, נחשב כאילו הקרבת את הקורבנות, בלי ללכת עם החמור לירושלים, בלי לקנות כבש, בלי לעמוד כל היום בתור, בלי לפשוט רגל, בלי כל העמל של הדרך, כלום. תראה מה הכוח של התורה, איזה קיצור דרך אדיר התורה עושה לך. אתה יושב בבית מדרש, בצפת, עסקת בזה, כאילו הקרבת את הקורבנות. עכשיו, יש כאן בעיה. עדיין לא הבנו למה צריך לזרז את הכהנים שילמדו את העם על הקורבנות. למה זה בלשון זירוז? היה צריך להגיד, דבר אל הכהנים, שיגידו, או אמור אל הכהנים. למה צריך להגיד צו? מה זה שייך אליהם עכשיו? איפה יש כאן כסף? התשובה, כל הקורבנות שמקריבים לכהן יש בהם איזה טובת ענה. אפילו קורבן עולה, ששורפים את כל האיברים הפנימיים, את כל הבהמה שורפים, לכל הפחות את האור של הבהמה הכהן מקבל. עכשיו אור, תגיד מה זה אור? מה יעשו באור? יש לי חדשות בשבילך. אור של בהמה, מכינים ממנו תפילין, בתים של תפילין, מורידים את השערות, עושים ממנו קלף לספר תורה. כל מזוזה היום שכותבים זה בערך $10 רק הקלף. מה זה הקלף? זה נראה כמו נייר, זה אור של פרה, מה זה? עכשיו, כל האורות של הזה מצטבר אצל הכהנים, אפשר לעשות מזה ספות, אפשר לעשות מזה מעילי אור, אפשר לעשות מזה כל מיני דברים, כלים של בישול, אור זה דבר שימושי, כיסאות, מה שאתה רק רוצה, אפשר לעשות לזה עוקף לסוסים, כל כך הרבה דברים אפשר לעשות מזה. ממילא הכהנים היו מתעשרים, אפילו מהאורות לבד, חוץ מזה מקבלים מעשרות, חיטה, סעורה, מעשר ראשון, מעשר מהלוי, כל מיני דברים, היה נכנס להם הכנסה, מכל מקום. אז עכשיו תראו דבר מעניין. למה הקדוש ברוך הוא רצה שהכהנים ילמדו את העם על הקורבנות ולשון זירוז? כי אם הם ילמדו את העם בלשון זירוז, הכוונה אם הם ילמדו את העם, להכהנים יש אינטרס להשמיט את הפרט הזה, שמי שלומד על הקורבנות נחשב לו כאילו יקריב קורבן. למה? מה עדיף לבן אדם? לשבת כמה שעות בישיבה ללמוד על הקורבנות ונחשב שיקריב קורבן, או להביא ממש קורבן ולשלם $300 והכהן לוקח את האורות? אז ממילא, אם הם ילמדו את העם את ההלכה הזאת, שכל מי שעוסק בלימוד הקורבנות נחשב כאילו יקריב קורבן, אנשים לא יקריבו קורבנות. לא יקריבו קורבנות, מי יפסיד? הכהנים.
עכשיו הכהן יגיד לבן שלו, יא אהבל, מה אתה אומר להם את ההלכה הזאת? תוריד את זה מהתוכנית לימודים, אל תגיד להם. אומר, אבא, למה? אומר, מה, אנחנו צריכים פרנסה, מה? את תראה מה שאמרת להם, כולם נהיו פתאום תלמידי ישיבות. לכן כתוב כאן צו, זה הסוד בו. תגיד להם שלא יפחדו, הפרנסה זה מהשם, לא מהחוטאים. הרי לכאורה, אם באמת זה ככה, אז הכהן כל היום צריך להתפלל שאנשים יעשו חטאים. כמו שרופא מתפלל שאנשים יהיו חולים. רופא, נגיד, זה מנתח מוח, כבר חודש לא היה ניתוח. אומר, הקדוש ברוך הוא, מה, יש לי חשבונות, בילים, מכוניות, בתים. תשלח לי איזה ניתוח. מה זה ישלח לי ניתוח? זאת אומרת, אחד צריך עכשיו איזה ניתוח מוח פתוח. זה 300 אלף דולר, זה רק החשבון שלו. פתאום חודש לא היה לו עבודה, הוא מתחיל ללחץ, אין פרנסה. הוא מתחיל שיר למעלות, תעשה למישהו איזה שבץ, איזה שטף דם במוח, משהו. אולי הוא לא אומר את זה במילים האלה, אבל ברגע שהוא מבקש, זה כמו קברן. קברן אין לו עבודה. כבר שבוע לא קראו לו לחפור קבר. אין לו עבודה. אז מה אומר ריבונו של עולם? הפרנסה דחוקה, תשלח עבודה היום, אם לא אני ברחוב מחר. פתאום מתו שניים. אז הוא שמח לכאורה. אומנם הוא לא יגיד, אבל אומרים לו, הקברן יקר, יש לך שני מקרים, מהר מהר רוץ, תחפור כפרים. שתבח שמו, תודה רבה. נכון או לא? אני פעם אמרתי לחבר שלי, אם אתה היית קברן, אף אחד לא היה מת. אחר כך ראיתי שזה כתוב בגמרא. אם הוא היה קברן, אנשים לא היו מתים. למה אמרתי לו את זה? הוא כל דבר שנוגע, כלום לא יוצא מזה. יום אחד היה חול המועד, הילדים שיגעו אותנו, קחו אותנו לגן הרפתקאות, מה שנקרא בארץ לונה פארק. אז החרדים סחרו את כל הפארק, יש שם חיות, ספארי, ושמו לילדים כל מיני הרפתקאות שם. אז אמרנו, יאללה, ניסע שלוש משפחות, עכשיו יצאנו נגיד, לא יודע, 1:30, ב-4 סוגרים את הכניסה לפארק. הפארק נשאר פתוח, אבל אחרי 4 אי אפשר יותר להיכנס בשער הראשי. יצאנו בזמן, הכל 100%, היינו אמורים להגיע חצי שעה לפני סגירת הזה. מה נעשה שהייתה תאונה בדרך? נתקענו, עומדים במקום חצי שעה. כבר עכשיו הכל על הדקה. נאחר בדקה או שנקדים בדקה? עכשיו זה נסיעה של כמעט 3 שעות, אם העיכוב זה 3 שעות כמעט. והילדים במכונית, אני לא צריך לספר לכם את הלחץ, והילדים כל השנה מחכים לכל המועד. עכשיו אני אומר לאשתי, אני אומר לך, תזכרי טוב מה אני אומר לך, שאנחנו נגיע לספארי, כיוון שהוא המכונית הראשונה, איך שנגיע, יסגרו את הפארק. היא אומרת לי, הגזמת דווקא במקום שלו? אמרתי לה, זה אם יהיה קברן, אף אחד לא ימות. ובכזאת תקופה, הכל נעול. אנחנו מגיעים, יש תור ענק, אבל אנחנו כבר נכנסנו לתור. ואני אומר לה, תראי עוד 4 דקות. אז היא אומרת לי, טוב, הגענו כבר לתור, לא יסלקו אותנו. מילא, אולי אחרי זה יסגרו. איך שנייה 4, בא טנדר אחד של איזה גוי, עושה לה חבר שלי, עצור רגע, נכנס ככה עם הטנדר שלו, חסם את הכביש בדיוק לפניו. יש איזה 9 מכוניות לפניו, הם כבר יעברו בתשלום, את מי הוא סגר? אותו, אני אחריו, אני אומר לה, לא אמרתי לך. עכשיו הילדים בהלם, מתחילים לפקוד באוטו. אמרתי, אם הם היו מחכים למשיח, כמו שחיכו ללונה פארק, מזמן הוא היה בא. עכשיו, ברוך השם, אנחנו הישראלים לא במהרה מתייאשים. כתוב, אפילו חרב מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. אמרתי לה, עכשיו אנחנו מתחננים אל הגוי הזה, באנו ממונצי, תרחם על הילדים. לא, כבר הגיע שהחבר המסכן הזה שלי, כבר אמר לו, how much? קח כסף, תן לעבור. לא מדבר איתך בכלל, הלך. אמרתי לחבר שלי, מה, באנו עד לפה ולא ניכנס? אומר לי, אז מה נעשה? אז אמרתי לו, אתה רואה, אמרתי לך, אם אתה תהיה קברן, אף אחד לא יבוא. אומר לי, טוב, אל תוסיף לי עכשיו על העצבים.
אז אמרתי לו, טוב, טוב, תבוא אחריי. עכשיו שם, בצדדים, היה עצים. חורשה. אמרתי לו, גן הרפתקאות. ככה נסענו אל העצים. לא יודע איך, אמרנו, לא יודע לאן החורשה הזאת לוקחת אותנו. נוסעים בחולות בין העצים, פתאום יצאנו בדיוק כמו לתשלום שם. אמרתי לה, אתה רואה, נכנסנו, חגגנו שם, ברוך השם ניצלנו. אבל תאר לך עכשיו, נסעת 3 שעות אחי, כולה שזה שנה, סגר אותך ממול. טוב, נחזור לעניין. אז הכהנים, יש להם טובת הנאה שאנשים יקריבו. אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, עד כאן, יהיה לכם פרנסה בשפע, אין לכם מה לדאוג. לא צריך שאנשים יחטאו, ולא צריך לסלף להם את התורה, בשביל שתגיד להם, אתה יכול ללמוד בישיבה, זה ייחשב לך כאילו הקרבת, למה לך לתרוח? אבל אני מפסיד מזה. מה אתה מפסיד? תדעו לכם, אדם, ההגינות שלו, מתי יודעים שבן אדם ישר? מה האינדיקציה הכי נכונה לדעת אם אדם ישר או לא? אתה שואל בן אדם, מה הדרך הכי קצרה לאפולה? מה הדרך הכי קצרה? אומר לך, יש את הדרך הזאת, אבל הדרך הזאת יותר קצרה. למה הוא אומר את האמת? כי אין לו מה, איזה סיבה יש לו לשקר? מה הוא מרוויח, מה הוא מפסיד? זה לא ראה שהוא אדם ישר, בזמן שהוא אמר לך את האמת. כי כאן אין לו אינטרס לשקר, הוא לא מפסיד כלום, אין לו הפסד. מתי רואים אם האדם ישר או לא? שעל ידי שאתה תבקש ממנו לומר את האמת, ייגרם לו מיד נזק מיידי. למשל, אתה בא לחנות, נכנס, תגיד, הטונה מהיום? סלט טונה. אתם יודעים, בבייגל סטור. הטונה מהיום? איזה שאלה, אדוני, אתה מעליב אותנו. אבל בפועל, הטונה הזאת זה מימי אנטיוכוס. מתקופת היוונים עוד מערבבים את הטונה הזאת. כל עוד מערבבים את זה, זה לא מסריח, כן? כיוון שבוחשים בזה, זה כמו בחמץ. כל עוד, אמנם צריך שעושים את הבצק, זה צריך תוך 18 דקות להיכנס לתנור. אבל כל עוד לשים את זה, אפילו יום שלם, זה לא מחמיץ. כל עוד לוחצים על הבצק, זה לא מחמיץ. רק כשעושים את הבצק, תוך 18 דקות הוא מתחיל להתנפח, נהיה חמץ. אז אותו דבר פה, אתה מערבב את הסלטים, אומר, אדוני, בטח שזה טרי. זה כמו הקמצן הזה שהלך קנה דג בשוק. אז אשתו פתחה את העיתון, והעריכה את הריח, התעלפה. השתגעת, איך נאכל כזה דבר? אומר, תראי, אמרו שזה חצי מחיר וזה. אומר, מה, יש חצי מחיר נמות? טוב, אל תדאגי. טוב, שים את זה בפח. לא, לא, מה פתאום? יש לי מה לעשות בזה. תביא, תעטפי את זה חזרה. הוא יורד לעני למטה בבניין, אומר לו, משה, תראה מה קניתי לך לשבת. וואו, דג, 20 שנה לא אכלתי דג. הנה, קח, תעשה לי פילטה פיש, טוב. הוא לוקח, מכין לשבת וזה. למחרת רואים מגן דוד אדום בבניין. אורות, ככה, מה קרה? השכן מקומה הראשונה מת. איך מת? הרעלת קיבה. אז הוא מהר הולך לבקר וזה. לא, אמרו לו, הוא לא מת. אמרו לו, הוא גוסס. בודקים עכשיו מה איתו. אז הוא אמר, טוב, אני אעשה מצוות ביקור חולים. הלך ביקר אותו, אומר לו, משה, תתעודד, הכל יהיה בסדר, לא לדאוג, שיר למעלות, סיינה, פתאום מת. עוד לא גמר את הפסוק, הוא מת. אמר, טוב, לוויה, אז באה חברת קדישה, הלך לבית הקברות, בלילה הוא חוזר, אומר לאשתו, תראי איזה אישה טיפשת. אמרת לי לזרוק את הדג לפח, בזכות הדג הזה קיימתי 3 מצוות מהתורה היום. קודם כל נתתי צדקה לעני. אחר כך קיימתי ביקור חולים, אחר כך הלכתי ללוויית המת. מה את רוצה אותו מזה, כן? אז זה לפעמים אנחנו, כן? טוב, נחזור לעניין. אז הוא אומר ככה. אומר, היום בדור שלנו כתוב ככה, ולבש הכהן מידו בד. למה לא כתוב מדב? מידו כתוב. למה לא כתוב בלשון רבים כהנים? מה זה מידו בד? איזה מין דיבור זה? ולבש הכהן מידו בד. חז"ל במסכת יומם אומרת שהכוונה כאן לכותונת של הכהן, שהיא חייבת להיות במידת גופו, לא ארוכה מדי ולא קצרה מכך. רש"י כותב מידו בד, היא הכותונת של הכהן. תלמוד לומר מידו. מה זה מלמד? שתהא כמידתו. כמו המידה שלו. טוב. עכשיו השאלה היא כזאת. יש... מה עשות פה? למה התורה מקפילה שם? אז הבגד יהיה קצת גדול, מה יקרה? יהיה קצת קטן, מה יקרה? התשובה היא,
היום בדור שלנו, אלה שהם הכהנים, הנציגים של הקהילות, לא תמיד חיים לפי הדרישה של השם. פעם יכול היה להיות רבה, מנהיג קהילה, רב גדול, היה חי, פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן, וחיי צער תחיה, היו מתחננים אליו, כך כסף, כך מזכורות, כך סוס, כך עגלה, בשום פני ואופן לא מסכימים. גם החסידים הראשונים, בעל שם טוב וחבריו, כולם היו אנשים פשוטים, חיו חיי דלות, אמנם היה להם מאות או אלפי חסידים שבאו ושמעו מהם דברי תורה, אבל מעולם לא שמענו שהם חיו בארמונות ויש להם בית לקיץ ובית לסתיו ובית לאביב ומכונית כאן ומכונית שם וכל מקום ומקום מלכים. ולא רק זה, מילא הוא בא ממשפחה עשירה והסבא הוריש להם מיליונים, נו בסדר, כסף ממשיך הלאה בשושלת. בדרך כלל מה שקורה פה שהחסידים שלהם, שהם כולם רובם ככולם עניים ואברכים וחיים מקצבאות, הם הרי צריכים לשלם את התענוגות החיים האלה. מנעמי העולם הזה, מישהו צריך לשלם בשביל זה. גובים מהם צדקות, גובים מהם דמי חבר, גובים וגובים וגובים. ומחילה, בלי להיכנס לשמות, אני גם לא יודע בעצמי את השמות. אני רק אומר לכם, כמה שהתרחקנו מהאמת של התורה. זה מה שכתוב כאן. כאן מה שהוא אומר, הוא אומר, התלמיד של המגיד ממזריץ' הוא כותב בספרו אור המאיר, הוא אומר, אין הכהנים בזמן הזה והאדמו"רים, מורי העם ומדריכים הרוחניים, מקיימים כראוי את הוראת הקדמונים. ולבש הכהן מידו בעד שתהה כמידתו. הם מתירים לעצמם לחיות חיי רווחה על חשבון הציבור. אבותינו הצדיקים חיו כל ימיהם חיי עניות, כי דרכה של תורה היא פת במלח תאכל וכו'. ואילו כיום בעוונותינו הרבים מתקיים בנו הכתוב בספר איכה. מה כתוב שם? נתנו מחמדיהם באוכל. מחפשים את התענוגות העולם הזה. סושי ורוצה סטייק ורוצה ככה ורוצה מרק ומנה ראשונה ומנה שנייה. ככה אתה רוצה להיות מנהיג של קהילה, מה תלמד אותם? כן, המנהיגים הרוחניים המשומשים דוגמה ומופת להמוני העם, גם הם נתנו את היקר לנו מכל, את התורה והעירה, ויתרו על זה כדי לחיות חיי עושר ורווחה. נהג ושמש ומחזיק לו את היד, מחזיק לו את התיק וכל, מה אתה כל ההצגות האלה? מה קרה לסבותיך שהיו עם המקל ועם השולחן מעץ ועם הנר, והיו יושבים ולומדים כל היום וכל הלילה, וראיתם את החזוני שחוחי? היו עומדים בתור, כל העשירים היו רק מתחננים שרק יגיד שהוא צריך משהו. מיטה של הסוכנות מברזל, שולחן וכיסא מעץ, כל החיים שלו אותו דבר. היום השתנו היוצרות, לצערנו הרב. עכשיו, יש כאן דבר מאוד מעניין. כתוב, במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת לפני השם. קורבן עולה זה קורבן שבא לכפר על מחשבות אסורות. אדם חטא במחשבה, קורבן עולה היא מכפרת על מחשבה. מה מיוחד בקורבן עולה? להבדיל מקורבנות אחרים, שום דבר מהקורבן לא נאכל, לא לכהן ולא לבעל הקורבן. הכל נשרף על המזבח, והאור זה הדבר היחיד שהכהן מקבל. זאת אומרת, זה הקורבן שהכהן הכי פחות משתלם לו לשחוט. כי פה הוא מקבל רק את האור. שאר קורבנות הוא כבר מקבל כל מיני דברים אחרים גם. יותר משתלם לו. אבל קורבן עולה על חטאים של מחשבה, בעצם הכהן מרוויח הכי פחות. עכשיו תראו מה כתוב כאן. יש קורבן חטאת. מה זה קורבן חטאת? אחד עשה עבירה שיש עליה איסור קראת, אם זה היה במזיד, אבל הוא חטא בשוגג, לא ידע שבת, לא ידע שאסור. ועשה את העבירה ותפסו אותו והזהירו אותו, והוא אומר, לא ידעתי. הוא צריך להביא קורבן. איזה קורבן צריך להביא? קורבן חטאת. זה על שוגג. עכשיו, קורבן חטאת זה על מעשה של שוגג. קורבן של אשם זה על מחשבה אסורה, אבל במזיד, מחשבה במזיד, מעשה בשוגג.
למה התורה הקפידה ששניהם ישחטו באותו מקום? למה? ליד הצלע הצפונית של מזבח הנחושת, בפינה הצפונית, בזווית הצפונית, שם היו שוחטים אותו. למה? כדי למנוע ביזיון מעוברי עבירה בידיים שחייבים בקורבן חטאת. אחד שחילל שבת בשוגג, בכל זאת זה בושה, שהוא צריך לבוא לבית המקדש. אז כדי לא לבייש אותו, אז אנשים אמרו, לא נורא, הוא רק חטא במחשבה, זה לא נורא. הוא לא ממש עשה, מחשבה קשה לשלוט במחשבה, זה אנשים בקלות מוכנים למחול לך. כי הם יודעים, תשמע, מחשבה קשה לשלוט. אבל שכבר עשית עבירה בידיים, זה כבר אנשים פחות סלחנים. למה אתה לא זהיר? איפה עירת שמיים שלך? למה אתה לא לומד? למה אתה עושה דברים שאסור לעשות? זה כבר פחות סלחנות. מה הקדוש ברוך הוא אמר? אומר, אם אנשים יבואו ויראו שהם מביאים חטאת, הם יתביישו. יגידו, תראה, זה כל שבוע, שבועיים בא לפה להביא קורבן. מה הקדוש ברוך הוא אמר? שניהם ישחטו באותו מקום, כשלבלבל את הציבור, שאף אחד לא ידע אם זה עולה, או שזה קורבן של חטאת. זה עניין אחד. דבר נוסף, כתוב במשנה במסכת ביקורים, כתוב בראשונה, כל מי שהיה יודע לקרוא, קורא בעצמו. ומי שאינו יודע לקרוא, מקרין אותו. שומעים? נמנעו מלהביא. התקינו שהם מקריאים, כל מי שיודע ומי שאינו יודע. פירוש, היום שאתה עולה לתורה, לא כולם יודעים לקרוא בתורה. יש בעל קורא, הוא קורא. עכשיו, לפעמים יש כאלה שעולים לתורה, הם כן יודעים לקרוא. במיוחד התימנים, הם גדלו עם זה. הם יודעים לקרוא, אבל מה? כל אחד שעולה, הוא לא לוקח את, את היד ומתחיל לקרוא. יש כבר בעל קורא. למה? אני רוצה לקרוא בעצמי. למה? כי לא רוצים, אני יודע, הוא לא יודע, ויש אחרים. אז ממילא אחד קורא בשביל כולם. ככה היה בזמן בית המקדש. שהביאו ביקורים, היו צריכים לקרוא. היו נותנים להם לקרוא מקלף, והם צריכים לקרוא ואין ניקוד. ועכשיו, אנשים היו טועים והיו מתביישים. אז מה אמרו? אני לא יודע לקרוא. הוא שואל אותי, אתה יודע לקרוא? לא. אז הוא מביא את הקריין. אז הקריין קורא בשבילי. אז מה אנשים יגידו? אני פלגמט. הנה, זה קרה, זה קרה. רק אני אהבל. לא יודע לקרוא. אז מה יגידו? ידברו עליי לשון הרע. אז מה אני, הכבוד והגאווה והאגו? מה אני עושה? לא מביא ביקורים. לא שאני לא רוצה להביא ביקורים. בשמחה אני אביא ביקורים. אבל ביקורים חייבים לקרוא. ואם אני אקרא, אני אעשה לעצמי בושות. לא באו. ראו החכמים ככה, אמרו תקנה. מהיום והלאה, מי שיודע, מי שלא יודע לקרוא, אף אחד לא קורא. הקריין קורא בשביל כולם. התחילו לבוא שוב. למה? בושה, בושה, זה העונש הכי כואב לאדם, ברוך אתה, אדוני. נו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דבר נוסף, כתוב, והבשר אשר ייגע בכל טמא לא יאכל. יש לך בשר טהור, נגע במשהו טמא. אי אפשר כבר לאכול אותו, הוא נטמא. פעם הכל היה טומאה וטהרה. החיים היו משימה כמעט בלתי אפשרית. כהן לא יכול ללכת, עושים לו רמפות בבית עם בירושלים, הוא לא יכול ללכת בכל מקום. דברים מדהימים, החיים החיו, אי אפשר לשבת על כיסא, אולי ישבה עליו אישה נידה. אנשים ש... כל מיני דברים, אתה יודע איך החיים היו, החיים היו ממש כל מיני, הוא לא יכול לזוז מילימטר בלי לחשוב, מה לגעת, מה... כל מיני דברים מתאמים, בית מקדש, זה עולם אחר. אבל תראו דבר מדהים. מה זה, הרב מנחם מנדל מקוצק, זה הרבי מקוצק, הוא אומר, משהו פה לא מובן. כתוב שהטהור נטמע כשהוא נוגע בדבר טמא. נגיעה אחת של שנייה, נטמע. לא צריך עכשיו לחיצות, 20 נגיעות. נגעת בטעות בטמא, נטמע הבשר. נכון? זה מה שכתוב. בתורה, פסוק מפורש. אוקיי. למה כשהטמא נוגע בטהור הוא לא נטהר? נכון? עכשיו הטהור נגע בטמא, נטמע. למה שהטמא נוגע בטהור הוא לא נטהר? אם המגע מדבק, נכון? נגעת באחד שיש לו שפעת, נדבקת. נגעת באחד שיש לו התקררות, נדבקת. כל דבר מדבק, אז למה טהור לא מדבק את הטמא, שיהיה גם כן טהור?
שומעים את הקושייה שהוא שואל או לא? מה אתם אומרים? התשובה היא, יש כלל ביהדות, בריא ושמה, בריא עדיף. כל הסתפקות שיש לך בחיים, יש לך ודאי נגד ספק. ודאי ב-100%, ספק 50-50, 50-50. מה התורה אומרת לבחור? ודאי. יש לך עכשיו דבר ודאי ביד, מאשר אולי משהו מחר. אתה חייב ללכת על הוודאי, אתה לא יכול להסתפק, אולי כן, אולי לא. ודאי, עכשיו יש לך ודאי. עכשיו יש לך מניין עכשיו, ודאי. עוד שעה אולי לא יהיה מניין, אתה חייב עכשיו להתפלל. עזוב הכל, אולי עוד שעה לא יהיה מניין, אתה לא יכול לקחת סיכונים. עכשיו יש לך תפילין. אם לא תניח עכשיו, אולי עוד שעה בן אדם ילך, כבר לא יהיה לך תפילין. עכשיו אתה חייב, עכשיו זה ודאי. אתה חי עכשיו בחוץ לארץ, החיים שלך טובים. אתה לומד, יש לך רב, יש לך חברותה, יש לך פרנסה, אשתך שמחה, ילדים שלך בישיבות טובות, הכל עובד כמו שעון. אבל יש לך חלום לעלות לארץ הקודש, וזה מצווה גדולה. כל מי שחי בארץ ישראל, יש הרבה מעלות בזה. אי אפשר להכחיש מה שכתוב, כן? השאלה היא כזאת, אם בן אדם אין לו כלום פה, אז יש כלל, אם אין לך פה כלום, כלום אין לך, אז מה הכי גרוע שיכול להיות בארץ? אז גם שם לא יהיה לך כלום. אין לך פה חברות, לא יהיה לך שם. הילדים שלך לא בישיבות טובות, גם שם לא יהיה לך. אשתך לא מבסוטית פה, אז גם שם לא תהיה מבסוטית. לפחות תרווחת מצוות ארץ ישראל. אבל אם הכל כאן ודאי אצלך, הכל עובד, הילדים בחינוך טוב, מתקדמים, מתעלים בתורה, הכל אצלך עובד בדיוק כמו שהתורה דורשת שיהיה. האם תסכן את הכל בשביל הרפתקה שתשאר תשאר לי כלום? איך ייתכן כזה דבר, כן? אלא ממילא, אסור לך לעשות כזה דבר. רק שיש לך אולי נגד אולי, זה בסדר. ודאי נגד ודאי, זה בסדר. אולי, בעבור אולי. הבנתם את הכלל? אוקיי. מה זה שייך עכשיו לטמא וטהור? שאדם הוא טמא, זה ודאי או לא? ודאי. נגעתי עכשיו בזה, זה טמא, 1,000,000% עכשיו אני טמא. אני מוכן לעשות שבועה מהתורה. נגעתי בזה, נטמאתי, נגמר, אני יודע שאני טמא. נטמאתי. שאדם הוא טהור, זה ודאי או לא? זה לעולם לא ודאי. הוא לא יודע, אולי הוא הלך מעל קבר לפני דקה. אולי עכשיו מתחתיו האדמה יש איזה יהודי קבר. מאיפה הוא יודע? לפני 1,000 שנה. תומעות שאתה לא מודע אליהן. עכשיו אתה יושב על כיסא, ישבה עליו אישה נידה, אתה יכול לדעת שישבה פה אישה נידה, תחנת אוטובוס. כל מיני דברים כאלו, אתה לא יכול לדעת. על זה שאתה טהור, אתה לא יכול להישבע לעולם. על זה שאתה טמא, אתה יכול להישבע. איך אני יכול להישבע? דקה לפני, אני נוגע עכשיו במשהו טמא. עכשיו אני מחזיק את התורה ונשבע. זאת אומרת, על טומאה אפשר להגיע לוודאי. על טהור אי אפשר להגיע לוודאי. מתי אפשר להגיע לטהור בוודאי? שנתארת. אפר פרה אדומה או כל הדבר, כל שצריך, כן? אבל באופן כללי, עכשיו הוא אומר ככה, שהטהור נוגע בטמא, וזה ודאי, הוא נהיה טמא. שהטמא נוגע בטהור, מאיפה אני יודע שזה ב-100% טהור? תמיד יהיה את הספק. זה יסוד עמוק, זה לא סתם. דבר אחרון להיום, אומר ככה, המקריב את זבח שלמיו להשם, ידיו תביאנה את אישי השם. מי שמקריב עכשיו קורבן שלמים, מה מיוחד בקורבן שלמים? זה הקורבן שהקדוש ברוך הוא הכי הרבה אוהב אותו, זה מלשון שלום. שלום, מה מיוחד בקורבן הזה? יש עוד כמה קורבנות כמו שאמרנו קודם, אמרנו קורבן עולה, זה על עבירות שאדם עושה במחשבה. תזכרו, עולה, מחשבה. מה עושים בקורבן עולה? כל הקורבן חוץ מהאור שהולך לכהן, כל הקורבן נשרף על המזבח. אף אחד לא אוכל. לא אוכלים מהבשר, לא הכהן ולא בעל הבית. יש קורבן חטאת. מה זה קורבן חטאת? עשית עבירה בשוגג, מביאים את זה, עכשיו הכהן אוכל מזה, הוא לוקח גם את האור, אבל זה קורבן שעשית על חטא. ויש קורבן אשם, שזה גם כן בן אדם שעשה עבירה, מלשון אשם.
כל השלושה האלה זה על עבירה שאדם עשה. היחיד שאדם מביא קורבן על שום עבירה, זה קורבן תודה, קורבן שלמים. שאדם לא חייב, רוצה לתת תרומה לבית המקדש. הוא מביא קורבן, מה עושים עכשיו בקורבן הזה? התורה אומרת, קורבן כזה, הקדוש ברוך הוא דורש, שהבעל הבית יחזיק את זה, והכהן ישים את הידיים שלו מתחת לידיים של הבעל הבית, הכהן ירים את הידיים של הבעל הבית, והבעל הבית ירים את הקורבן. כאילו מניף את זה להשם. מה המשחקים האלה? התשובה היא עצבן את המלך. עכשיו הוא רוצה להתפייס עם המלך. הוא יודע, המלך מקפיד עליו. אז הוא רוצה לשלוח למלך מתנה. הוא יודע שהמלך מאוד עצבני עליו. הוא יביא את המתנה בעצמו, או שהוא ישלח על ידי שליח? על ידי שליח, כי הוא יודע, המלך רק יראה את הפרצוף שלי, התעצבן. אבל שעכשיו, המלך לא עצבני עליך, אתה רק מביא לו מתנה, לא יודע, שולדת, לא יודע מה. מביא לו מתנה. אז צריך להביא לו את המתנה, למה שהשליח? אותו דבר כאן, כל השלוש האחרים חטאת. חטאת, מה אתה רץ להביא לי עם הידיים שלך? שתמיות מהעבירות שלך קורבן, תן לכהן הצדיק שהוא יניף, אל תיגע בקורבן, עשית את שלך, הבאת, שילמת, עזוב. זה תודה, תודה אני מקבל ממך. בשלמים, כלומר, שהידיים של הבעל הבית, הם ירימו את הקורבן, לא השליח. הבנתם? אז מכאן רואים דבר מעניין מאוד. אתה רוצה להתפייס עם מישהו, עדיף על ידי שליח. אין לך שליח. למה נקרא קורבן עולה עולה? עולה יותר מכל הקורבנות. קורבנות, חלק נאכל, חלק נשרף. קורבן עולה, כל כולו נשרף במזבח, לכן קוראים לזה עולה מלשון עליון, הכל עולה למעלה. עד שלא נשאר מזה זכר. דבר נוסף. זאת תורת זבח השלמים. אם על תודה יקריבנו, למה קוראים לזה שלמים? שהוא עושה שלום בין המזבח ובין הכהנים ובין ישראל. איך הוא עושה שלום? כל אחד מקבל שליש. חלק המזבח שורף. חלק הכהן לוקח. למשל חטאת, אז נותנים לו את האיברים הפנימיים, אימוריה. אמורים זה החלקים הפנימיים. אז חלק, למשל, אורה ובשרה לכהן. האור והבשר הולך לכהן. כן? אבל, למשל, למשל בעולה, כמו שאמרנו, כל כולה נשרפת. חטאת, האיברים הפנימיים למזבח, האור והבשר לכהן, וכלום לבעל הבית. מה, חטאת ואתה רוצה לקחת מהבשר? כלום. אבל אשם למשל, קורבן אשם, שאומר ככה, הוא אומר, וכן האשם, אותו דבר האשם, גם הבעל הבית לא לוקח, חטאת ואשם שחטאת, אתה לא לוקח מזה כלום, לא מגיע לך, מה אתה רוצה לראות שם? מה זה פה מסיבה? אתה צריך לחפר על העבירות שלך. אבל קורבן התודעה, הדם שלה, והחלקים הפנימיים נשרפים על המזבח, החזה והשוק הולך לכהנים, האור והבשר הולך לישראל. זאת אומרת, כל הקורבנות, הכהן לוקח את האור. כשאתה מביא קורבן נדבה, נותנים לך לשמור את האור. לא הכהן, אתה לוקח. וגם הבשר אתה אוכל. זאת אומרת, אתה בעצם הבאת תודה להשם, על איזה ילדה שנולדה לך או משהו, כן? אז נמצא שהקורבן הזה עושה שלום בין המזבח ובין הכהנים וישראל, שהכל נהנים ממנה. לכן זה נקרא זבח שלמים, מלשון שלום, וגדול השלום, שהקדוש ברוך הוא אוהב מאוד את השלום. עכשיו, כתוב ככה. כל הקורבנות שהיו מביאים, היו מביאים על עבירות. אשם על עבירות, חטאת על שוגג, עולה על ערעור הלב, תודה על חינם. מתנת חינם, שום עבירה. סיכמנו את הנושא. לעתיד לבוא, תשמעו, אני אשאל אתכם קושיה ונסיים פה ותגידו לי תשובה.
יש לכם זמן על אחרי פסח לחזור עם תשובה. כתוב לעתיד לבוא, מלמד, אתה אוהב קושיות. לעתיד לבוא, הכוונה באחרית הימים, כל הקורבנות בטלים. קורבן תודה אינו בטל. קורבן תודה אינו בטל. כל התפילות בטלות, ההודעה, הודעה הכוונה, אינה בטלה. עכשיו יש לי שאלה. כשיבוא משיח ויבנה בית המקדש השלישי, אחד הדברים שיקרו בעולם, לא יהיה יותר יצר הרע. כשאנחנו שוחט את השטן, אין יצר הרע. עכשיו, קורבן חטאת, למה הוא בטל? מלא קורבנות שאדם עשה, אשם למשל, זה הוא עשה במזיד. אז הוא מביא קורבן. עולה זה על מחשבות אסורות. זה דברים של יצר הרע. לא יהיה יצר הרע, קורבן אשם בטל, קורבן עולה. אבל למה חטאת בטל? חטאת זה לא בא מהיצר הרע, חטאת זה טעות. זה לא רשע, זה אדם שטעה בשוגג, שוגג רשע. אז אם הוא לא חטא בגלל יצר הרע, אז למה הקורבן הזה בטל? מילא הקורבנות האחרים הם בגלל יצר הרע, אין יצר, לא צריך קורבנות, זה אני מבין. אבל קורבן חטא, גם כשיבוא משיח, אדם עדיין יוכל לחלל שבת בשוגג, בלי כוונה. הוא לא ידע שזה אסור בשבת, בטעות עשה איזה עבירה. או ששכח ששבת. הלך לישון, התעורר 4 בבוקר, באינסטינקט הדליק את האור. אוי, שבת, הוא צריך עכשיו קורבן חטאת. למה זה בטל? זה קושיה הראשונה. למה קורבן חטאת בטל? שאלה השנייה, כתוב, קורבן תודה אינו בטל. למה? כי אדם מקריב את זה מכל הלב. אני אומר הפוך, קורבן תודה הראשון שצריך להיות בטל. למה הקדוש ברוך הוא כל כך מתלהב כיכול מקורבן תודה? למה? כי האדם נותן, אדם שמתקמצן, מכריח את עצמו לתת נדבה לבית המקדש, עלה לו $200-$300 הכבס. אז הוא מקריב, הוא לא אשם, הוא לא חייב. נדבה, דוניישן, תרומה. תרומה מגיע לך פרס. עכשיו, שיבוא משיח, מעדנים יהיו כאפר. לא יהיה יצר הרע של קמצנות. לא יהיה קמצנים בעולם. הרמב״ם קורא, מעדנים יהיו מצויים כאפר, בלי סוף, כמו חול. אז אם בן אדם כל העולם שלו, מה זה בשבילו להביא קורבן תודה? אפילו $1,000,000 כלום. אין יצר הרע גם. אין יצר הרע של קמצנות. אז ממילא האפקט של קורבן תודה לא שווה כלום יותר. עכשיו שיש יצר הרע, אני הולך ותורם $300 לבית כנסת, או... אבל עכשיו התברר שביל גייטס הוריש לי את כל הכסף שלו, $70 מיליארד. אז עכשיו אני אחשוב אם אני קורבן של $300 או לא, איזה יצר הרע יש לי בזה בכלל. אב ביקש, קח 4. קח כמה שאתה רוצה, הנה כרטיס אשראי, לך תקנה כבשים. אכפת לי. עד בא עכשיו, אני עסוק עכשיו, עזוב אותי. מה אני, עד שאני אתווכח איתו, אני כבר מפסיד $1,000,000 פה במניות. אז איזה אפקט יהיה לקורבן תודה, הקורבן הזה לא בטל. וחוץ מזה, על מה נצטרך לומר תודה להשם? קיבלנו כבר הכל, נגמר. הכל כבר יש לך, העולם הגיע לשלמות, מתקן עולם מלכות שבת, השני קושיות. קושיה אחת, למה קורבן חטאת? בטל, הוא צריך להישאר. קושיה שנייה, למה קורבן תודה נשאר? הוא צריך להתבטל. מובן? יש לכם תשובה? תחשבו על זה בפסח. תחשבו על זה בפסח, בעזרת השם. ואם יהיה לכם תשובה, שלחו לי אימייל, rabbi mizrahi@gmail.com. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן.